אני בכלל אומר לך, כאילו, איך אתה תשים לב שמישהו באמת אובייקטיבי, שהוא ממליץ לך על כל המוצרים. כן, אתה תראה שהוא ממליץ לך גם וגם וגם, שלושת החברות שמובילות, אז אתה תדע שבעצם הוא אובייקטיבי, והוא יכול לתת לך צו מחיר מכל חברה, ואין לו אינטרסים בחברה מסוימת. איפה אתם אנשים, מה שלומכם? כאן תומר חנר חנה, מאתר בונים בית, וברוכים הבאים לעוד יום חמישי, ואיתו עוד סרטון, והפעם בעולם המיזוג. אני נוסע היום בבוקר ממש לחברת טורנדו, להיפגש עם רותם סלע, כן, באמת, הייתי מת, להיפגש עם רועי, סמנכ"ל הטכנולוגיות, כדי לדבר איתכם על עולם המיזוג, בכלל, טיפים, איך לבחור קבלני מיזוג, וזה לא, זה סרטון ראשון מתוך סדרת סרטונים שאני הולך להעביר לכם על עולם המיזוג, תחום שהוא פחות מובן, ואתם הולכים לקבל סדרת סרטונים מגניבה מהשטח. זהו, חברת טורנדו, חברה נפלאה, באמת, אנשים יקרים, אנשים טובים, אז אני נוסע לשם עכשיו. אם יש לכם שאלות, תשאלו כאן בגוף הסרטון, תגיבו ואני אענה לכם על כל שאלה, גם חברת טורנדו, תרגישו חופשי, אל תתביישו, אם עדיין לא נרשמתם בערוץ, זה הזמן, תירשמו, תלחצו על הפעמון, ותיכנסו, גם תקבלו כל יום חמישי סרטון מהמם בתחום הבנייה, ותיכנסו לקבוצות של בונים בית, אם אתם בתהליך בנייה, אין לכם מושג מה קורה שם, ואיזו עזרה נפלאה של הבונים אחד לשני. תיכנסו לאתר, תקראו את המאמרים, ובאמת תצליחו. אני מאחל לכם שבת שלום, מתחילים. חברים, מה שלומכם? אנחנו כאן במתחם טורנדו. לוקח אתכם אל מאחורי הקלעים, הולכים להיפגש עם סמנכ"ל טורנדו כדי לדבר על כל עולם המיזוג, מה חשוב, מה לא חשוב, טיפים, נדבר קצת על טורנדו וזהו, רק תרוויחו חברים, תקשיבו, תצפו בכל הסרטון, מי שעדיין לא נרשם בערוץ, זה הזמן, תירשמו, תלחצו על הפעמון, תיכנסו לקבוצות בונים בית ושיהיה לכולם בהצלחה. בואו נתחיל, בואו אחריי. חייכו. לא, זה לא. עוד שתיים. הכל טוב. מה קורה? זה רועי, תכירו. מה שלומכם? תגיד שלום לבונים. שלום לכולם, נעים מאוד. אחלה. ברוכים הבאים לטורנדו. תודה רבה. אנחנו באנו אליך לכאן כדי ללמוד על עולם המיזוג, עולם שהוא, אני מעורה בעולם הבנייה בצורה מאוד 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 עמוקה, וזה אחד הנושאים הכי פחות מובנים, המון חברות, המון, תראה בסוף מיזוג זה מיזוג, אבל יש המון חברות, המון דעות, אז ככה קודם כל בואו תספר על עצמך מי אתה, מי טורנדו, שככה גם הקהילה תבין וגם, אני מכיר אתכם אבל גם שהקהילה תבין, וזהו, נמשיך ככה, נעשה שיח על עולם המיזוג כדי לראות איך אנחנו תורמים לקהילה מבחינת ידע, וזהו. בכיף. אז קודם כל, אני רועי, אני עובד כבר 17 שנה בטורנדו, סמנכ"ל מוצרים וטכנולוגיה, מטפל בכל התחום של מרמת הפיתוח של המוצרים עצמם והטכנולוגיה ועד הבאתם לישראל, וכל מה שקשור לחידושים שקורים בחברה, פיתוחים ודברים מהסוג הזה. טורנדו בעצם הוקמה על ידי האחים רונן ועודד בזזי לפני 35 שנה כענק המזגנים. Okay. ענק המזגנים היא בעצם קבוצה גדולה של מתקיני מזגנים, קבלני מיזוג, שהיו בעצם ועד היום בעצם הקבוצה החזקה והגדולה בישראל למיזוג אוויר, להתקנות, רשת. עם פריסה של סניפים בכל הארץ, כ-200 מתקינים בישראל. כן. בשנת 2003, שזה בשלב יותר מאוחר, הוחלט בעצם להקים את עמותת טורנדו, שאז אני נכנסתי לתמונה בשלב הזה, לפני 17 שנה. טורנדו היום היא אחת משלושת החברות המובילות בישראל, ששולטות בשוק. והיום, כאילו מבחינת, קרא לזה פלח שוק, טורנדו היא
טורנדו, בעצם השוק מתחלק לשליש, שליש, שליש בחברות הגדולות, ואז נשאר שם קצת שאריות לחברות קטנות או למותגים יפנים, דברים שהם פחות נפוצים בישראל בגלל המחיר. כן. אז טורנדו נמצאת, היא אחת מהשלוש. הבנתי. היום איזה פתרונות בעצם יש לעולם המיזוג? מה שלא היה כאלה לפני 10 שנים, מה קורה היום ולאן העולם הולך קדימה בשנים הקרובות? אנחנו שומעים הרבה ויערפים שזה נכנס היום בעולם הבנייה הפרטית. מיני מרכזי עדיין עושים, אבל אני רואה שהעולם כאילו לאט לאט מתקדם והולך לכיוון הוויערף. איפה זה תופס את טורנדו? איפה 5 שנים קדימה ככה. כן, לפני 10 שנים הכרנו מזגנים רצפתיים, ועילים, בבית שלי, מזגן חשוב. מרכזיים, לקוחות נכון, היו מרכיבים בעצם מזגן מרכזי אחד שמפזר אוויר לכל החדרים בבית, שזה לא תמיד פתרון יעיל. היום בעצם יש פתרונות מיזוג אוויר מתקדמים, ומה שחשוב גם מאוד חסכוניים ויעילים. אם אתה מדבר על מערכות VRF, מערכות VRF הן פחות מתאימות למיזוג ביתי. מערכות okay. VRF נועדו להחליף את הצ'ילרים שנמצאים בגגות בחברות ובמקומות עסקיים. בעצם היכולת של מערכות VRF זה לעשות את העבודה, בעצם לשלוח כמות של קרר במרחקים כל כך גדולים, שזה טוב בעצם למערכות מסחריות. Okay. אבל במערכות ביתיות אין את הצורך של בעצם היכולות של מערכת VRF גדולה, והפתרונות היום זה מערכות של מיני VRF, okay. שמאפשרות גם חלוקה ברמה של מפלסים. זאת אומרת, בכל מפלס אפשר להרכיב מערכת נפרדת, אם זה מערכת מרכזית או אם זה מערכת VRF, ואז גם ללקוח יש פתרון שהוא של חיסכון וחשמל, כי הוא לא תמיד צריך להדליק את כל מערכת ה-VRF בכל הבית, וגם פתרון שבמידה וקרה ויש לו תקלה, יש לו בעצם מערכות אחרות לגיבוי בבית, והוא לא צריך להיות תלוי במערכת אחת, שאם יש בתקלה, כל הבית מושבת ואין קירור. אבל אם יש לי בית, נגיד, קומרטה, שתי קומות על יד גג, כאילו מה הפתרון היום המומלץ? אז יש מערכת מיני VRF, okay. של יחידה חיצונית, היא בעצם מאוד דומה ל-VRF, המערכות הגדולות של ה-VRF, אבל יש לה בעצם פיצול באמצעות בוקס, קופסה, okay. קופסת הסתעפות. יש לקופסה הזאת יתרונות, כי בעצם היום במערכות VRF השסתומים, השסתום האלקטרוני שנמצא במזגן ובורר את רמת הגז, במערכות VRF הוא נמצא בתוך היחידה הפנימית. ולעיתים גם זה פחות נעים, כי שומעים אותו בחדרי שינה. ובמערכות בוקס בעצם השסתום נמצא בתקופסת הסתעפות שנמצאת במרכז הבית, איפה שבוחר הקבלן ביחד עם הלקוח להניח אותה. Okay. ואז גם אין בכלל בעיות של רעשים של שסתומים, מה שלפעמים מתלוננים ב-VRF אם שמים אותו בבית. הבנתי. כי זה מערכת בעצם מסחרית, זה לא מערכת שנועדה להיות בבית. הבנתי. המיני VRF נותן פתרון של חלוקה של חדרים, וכן, גם אפשר לפצל, זאת אומרת, לשים בחלל המרכזי של הסלון מטבח, לשים מיני מרכזי קטן, מזגן okay. מרכזי קטן, ואת כל החדרים לחבר למערכת מיני VRF. אוקיי. Okay. ואז יש פתרון כפול, גם בעצם במידה ויש איזושהי בעיה, עדיין יש מיזוג בבית ויש גיבוי, וגם חלוקה של חשמל, זאת אומרת, בלילה אין לנו שום רצון לקרר את הסלון והמטבח, אלא רק את החדרי שינה, וזה פתרון שמאפשר לנו לעשות את זה. ה-VRF הגדול היא בעצם מערכת גדולה, שיש לה, שנותנת חלוקת אוויר לכל הבית עם מערכות נפרדות, ובמידה ויש לך עכשיו תקלה ביחידה עצמה המרכזית של ה-VRF, שזה המעבה בחוץ, okay. שנמצא בדרך כלל על הגג, כל המערכת מושבתת, אין לך שום גיבוי. מה גם שהיא מערכת מאוד חזקה, אמנם ה-VRF זה מערכת אינברטר שיודעת לרדת, להוריד את המהירות ואת הצריכת חשמל, אבל עדיין לא ברמה מספקת כמו שיכולה לעשות זה מערכת מיני VRF. הבנתי. מערכת מיני VRF יכולה לרדת למהירויות של מזגן של 3/4 כוח סוס מבחינת צריכת חשמל. במידה ואין שימוש בכל החדרים, אלא שימוש בחדר אחד, זאת אומרת, המערכת מאוד מאוד יעילה מבחינת צריכת חשמל. מערכת VRF היא מערכת טיפה יותר מסחרית, ופחות מומלצת לבתי מגורים. אז למה כל הבתי מגורים? למה הם הולכים לשם? שיווק? אני חושב שזה בא ממקום של שיווק של מעצבים. חוסר הבנה קודם כל, okay. אבל שיווק שמעצבים ממליצים על מערכות נסתרות, ולא מספיק הכירו שמערכות נסתרות קיימות גם במיני VRF. אוקיי. Okay. אז הם ממליצים לכיוון ה-VRF, כי שם באמת יש להם את המערכות נסתרות,
ו... כמו שאתה אומר שגם במיני VRF היום. יש, יש. גם במיני VRF וגם במיני מרכזי זה בעצם מערכת נסתרת. נכון, נכון. אבל אם מחפשים מערכת יחידה פנימית עם זריקה ישירה, היום יש לך את זה במערכת מיני VRF. אין צורך לגשת למערכת VRF. בטח ובטח בבתים שהם סטנדרטיים, של 250 מטר, 300 מטר. חד משמעית, 250-300 מטר, ואפילו גם יותר אתה יכול למזג עם מערכת של מיני VRF, או שילוב של מזגנים. ללא צורך בתלות במערכת אחת. והעלויות יחסית למערכת רגילה? יותר נמוכות. העלויות חד משמעית יותר נמוכות. מ-VRF רגיל? מ-VRF רגיל. אבל ממיני מרכזי רגיל? כמה זה יותר? המחיר הוא די דומה למיני מרכזי רגיל, מה גם שהמערכות היום יושבות אפילו על תשתית של מיני מרכזי רגיל. שזה צריך לקרם בוקס, נכון? נכון. בעצם יש תפיסה כזאת שמערכות מיני VRF צריך לשלוח צנרות מחלל היחידות הפנימיות אל היחידה בחוץ, שזה לא נכון. בעצם כל הצנרות מגיעות לבוקס שנמצא במרכז הבית, okay. ואז על גבי התשתית הקיימת, אם נגיד יש בית עם תשתית קיימת ועוד לא עשו הכנה, אפשר ממש להרכיב את המערכת מיני VRF, את אותו VRF בוקס אנחנו קוראים לו, של טורנדו, על גבי צנרת אחת והיחידה החיצונית בחוץ, אין צורך לשלוח צנרות החוצה. הבנתי. זה חוסך המון, קודם כל עלויות של צנרת, וגם עבודה. אוקיי. תסקות. עכשיו נשאלת את השאלה הקשה. טורנדו, מבחינת מותג, אתה יודע, אומרים תקלות, ויש תקלות, וטורנדו, אמיתי, כאילו זה, אני בניתי לפני 7 שנים, שכן שלי קנה טורנדו, אני קניתי את הדירן, תוך את זה אחרת, ביום שאני ככה מפוקח איתך, ואתה יודע, אחת הסיבות שלא קניתי טורנדו, זה שהפחידו אותי. אמרו לי, תשמע, תקלות, סטיגמה, כן. איך היום, איך באמת היום, אני יודע שזה לא נכון, היום אני יודע שזה לא נכון, כי אני במקרה סבלתי מהשבתה אצלי בבית, ושכן שלי עדיין, לא זה עובד, אבל איך היום משנים את הסטיגמה הזאת, או שזה באמת אמת שזה מה שקרה פעם, והיו תקלות, והתגברתם עליהן, והיום אנחנו במקום אחר. תן ככה בריף על, על העולם, וכאילו איך משנים את, את הסטיגמה הזאת, כי... חוץ, בסופו של דבר, תשמע, קונים הרבה טורנדו, קונים הרבה תדירן, קונים הרבה אלקטרה, זה בסדר גמור, יש מקום לכולם. אבל איך מושכים את טורנדו למקום כזה שוואלה, כאילו... תראה, בענף המיזוג בישראל, התפיסה היא בעצם מי ששולט ומעביר את המסרים ללקוח הסופי, זה בעצם אותו קבלן מיזוג, אותו מתקין מזגנים. נכון. יש שם אינטרסים, אני רואה נכון, את זה בגלל זה... נכון, זה בא ממקום של אינטרסים. בקבוצות שרק בונים. נכון, יש מתקינים, תראה, טורנדו כבר במשך שנים ארוכות נותנת תוספת אחריות של בין 5-7 שנים למזגן. כן. המון מתקיני מזגנים הם גם נותני שירות, הם טכנאים שהם מתקנים, והם מעדיפים למכור מזגן שיש לו שנה אחת אחריות. למה? כי אחר כך הוא יכול לגשת למזגן הזה אחרי השנה, לתקן את המזגן ולהרוויח כסף מהתיקונים. אז יש לו אינטרס מהצד שלו לא למכור מזגן עם 5-7 שנות אחריות כמו שטורנדו נותנת. ובגלל האינטרס הזה הוא ימליץ על מותג אחר שאין לו אחריות או פחות אחריות, שבעצם יש לו אפשרות להתפרנס בעתיד מתיקונים אם הוא יצטרך. בטורנדו אין לך את הבעיה הזאת, כי בעצם החברה מקנה אחריות ארוכה, ואותה אחריות ארוכה שומרת על הלקוח שיש לו תמיד שירות, ולא סתם חברה מרשה לעצמה לתת אחריות של כל כך הרבה זמן. נכון, זה יחסית ריסקי. נכון, נכון. ואנחנו לא החלטנו את זה ככה, שלפנו את זה והחלטנו, בוא ניתן 5, בוא ניתן 7, לא, זה לא עובד ככה. יש המון המון בדיקות שעשינו על ההיסטוריה של המוצרים, ועל איך רמת השירות והתיקונים במידה וצריך. וזיהינו שאין לנו בעיה לעשות את זה, כי בעצם המוצרים מאוד מאוד אמינים. ולראיה, היום אנחנו באוגוסט עכשיו מצלמים, ואני אזמין אותך אחר כך גם לראות, להציץ ככה הצצה קטנה במוקד השירות. ותראה שבעצם למרות הגודל של החברה והכמות מחירות העצומה והכמות שנים של אחריות שאנחנו נותנים, המוקד שירות מאוד מאוד רגוע ומאוד שקט, בשונה ממקומות אחרים. והסיבה לכך היא בעצם האמינות של המוצרים. המוצר הוא באמת איכותי, וזה בעצם משליך בצורה ישירה. אז הוא סתם סטיגמה. סטיגמה לחלוטין. סטיגמה לחלוטין שנוצרה מהמקומות האלה שציינתי. כן. כן. מעבר לזה, יש לנו לקוחות ענקיים שבוחרים מזגנים בצורה מאוד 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 יסודית וקפדנית, נכון, כמו חברת חשמל, נכון. בזק, קקל, בתי הספר, רשת בתי הספר של אורט, הם לקוחות שלנו. רשויות מקומיות, עיריית תל אביב, עיריית ירושלים, כולם בחרו בנו. שחברת חשמל בוחרת במותג של מזגנים בישראל,
היא עושה בדיקה מאוד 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 יסודית לפני שהיא מחליטה לקחת את המוצרים של החברה. אם חברת חשמל בחרה בנו, או בזק, או חברות מהסוג הזה, זה מסיבה ברורה שבעצם המוצר איכותי ואמין ויכול לעמוד בסטנדרטים שלהם. עכשיו, לאן עולם המיזוג הולך? 5 שנים קדימה? איפה יהיה, לדעתך? אני מאמין שהעולם המיזוג יפנה לכיוון של מזגני אינברטר ומערכות נסתרות ומזגנים עם עיצוב יותר חדשני. אתה כבר רואה את זה שאנחנו מגיעים לרמות של עיצוב מאוד גבוה, בדרך כלל עיצוב בא על חשבון משהו ואנחנו מצליחים להגיע לעיצוב גבוה ולשמור על המזגנים שקטים. נכון, אנשים מעדיפים. בסוף, כשאתה בונה בית, מגיע מהצוות ומנקה לך את הקירות ורוצה לראות ריסים יפים, דקורטיביים, שיזרקו אוויר. אז היום הפתרונות הולכים לכיוון הזה, אפשר לראות את המזגנים הנסתרים בעצם, חיתות נסתרות, רזות, שקטות, עם זריקה ישירה בכל חדר, שזה בעצם מאפשר גם למעצבים וגם ללקוח לייצר בעצם מראה מאוד מאוד חדשני בבית, ושמירה על תפוקות קירור מאוד גבוהות. הבנתי. יש לנו היום פתרונות של מזגנים נסתרים עומדים בעצם אנכיים, שמסתתרים מאחורי הקיר, לדוגמה בחדרי טלוויזיה, מאחורי המערכות של הטלוויזיה, ואז בצורה קירית ממש לא רואים את המזגן, ויש רק תריס מלמעלה שזורק את האוויר. פתרונות מאוד מאוד יפים, וזה דברים שמעצבים מאוד אוהבים. אתה רואה את זה קדימה, שבעצם העתיד הולך למקום הזה, של מזגנים נסתרים יותר. הבנתי. היום מבחינת השוק, מבחינת המחירות, מה אתה רואה יותר? מיני מרכזי עדיין נמכר המון? מיני מרכזי... אתה רואה גידול ברמת המיני VRF? איך... מיני מרכזי, אתה רואה שיש גידול בתחום הזה. מה שהיו תקופות שהמיני מרכזי קצת צנח כלפי מטה, אבל מאז בעצם שהתחלנו לשווק מוצרי מיני מרכזי שהם אינברטר, ולקוחות התחילו להאמין באינברטר, כי היה מעין פחד כזה לקנות מזגן אינברטר בעבר. והיום שיש, שבטוחים באמינות של המוצרים, אז אתה רואה הרבה יותר התקנות של מזגני מיני מרכזי אינברטר בבתים, שגם הלקוח מרוויח את עניין הנסתרות של המזגן, וגם את החיסכון בחשמל. עכשיו עוד שאלה. אני קהילת בונים מייט משהו כמו 5-7 שנים, ואני רואה לאורך השנים התייקרות, אני כשבניתי, עלה לי המיני מרכזי, יחד עם ההנמכות, יחד עם הכל, משהו כמו 20-30 אלף שקל. והיום אני רואה שבתים לא יוצאים בפחות, אם היום כפיר, נגיד בית. מיני מרכזי? מיני מרכזי. היום... כל הבית? כל הבית. היום יש התייקרות מסוימת של, אתה יודע, היום בקלות אתה מגיע, בקלות ל-100, אוקיי? אם אתה לוקח VRF, אם אתה לוקח מזגן הרגיל, אז גם 60 ו-50. יש התייקרות. אני חושב שזה מספר סיבות. אחד, זה קודם כל, לא תמיד יש נעשית בחירה נכונה של מזגן. כמו שאמרנו קודם, מערכות ה-VRF הרגילות יקרות משמעותית, ולא לצורך. לא תמיד יש צורך לשים מערכת כזאת בבית. הפתרון של מיני VRF מוזיל משמעותית את העלויות. מעבר לזה, הדרישה של המעצבים למוצרים הנסתרים, שעדיין טיפה יותר יקרים ממזגן עילי רגיל, או מוצרים מעוצבים, זה מה שבדרך כלל מייקר את מחירי העסקה, בעצם מייקר את העסקה. אבל אני חושב שבבחירה נכונה של מערכות, ובפיצול של מערכות, כמו לשים מיני מרכזי אחד בסלון קטן, ולפזר את החדרים במערכת מיני VRF, אפשר להוזיל משמעותית העלויות ולקבל את אותה יכולת של עיצוב, את אותו, את אותה, את אותו מראה. Okay. אצלי בבית, אבל למשל, דוגמה, רוב המערכות, כלומר, העדפה, ויש בכלל העדפה כזו, לקחת יחידות בודדות, כלומר, מזגן עילי. נכון, נכון. גם כדי לא ליצור את התלות. אם אנחנו לא מחפשים פה עכשיו עיצוב של יחידות נסתרות, ויש מקום על הגג, היום בבתים יש מקומות על הגג, תמיד תמיד עדיף לקחת יחידה, מזגן מפוצל, שהוא בעצם מחובר, יחידה פנימית ויחידה חיצונית מחוברות יחד לכל חדר, ואז גם יש את נושא החיסכון משמעותי בחשמל, כי אין שום צורך להדליק את כל המערכות, אתה מדליק רק את החדר שבו אתה רוצה להיות. וגם בנוסף, יש לך בעצם סוג של ביטוח, שאם יש לך תקלה, אתה מוגן בזה שיש לך את יתר החדרים מקוררים וממוזגים, ללא חשש שעכשיו שבטת את כל הבית במערכת גדולה. עוד שאלה, אנשי מיזוג. אתה 17 שנה בתחום, אתה מכיר את העולם. כן. אלפי אנשי מיזוג. קודם כל, איך אתה ממליץ היום לבחור איש מיזוג?
בבנייה הפרטית, זה אחד. דבר שני, איך אתה ממליץ לבונים להתנהג בצורה שיותר יותר טובה להם, זאת אומרת, פחות להקשיב. אנשי מיזוג הם מאוד אינטרסנטים, אוקיי? חלקם, נכון. חלקם הגדול. עובד, מישהו עובד, הוא ממליץ על טורנדו, אלקטרה או את הדירה, לפי משהו, אבל הלקוח צריך להחליט למה שטוב לו. אז איך אתה ממליץ בצורה הכי אובייקטיבית, כאילו, אתה יודע, בעולם המיזוג, קודם כל, איך לבחור איש מיזוג בצורה נכונה, ובכלל, איך בתור לקוח אני מקבל את ההחלטה הנכונה בבית שלי. תראה, קודם כל... אם זה גם ייעוץ, אגב, בשלב התכנון, אם אני בשלב תכנון, אז אתה יודע, אני רואה הרבה בונים שניגשים לשלב הבנייה בלי תכנון. קודם כל, אין על המלצות. תמיד, תמיד שבכל תחום מקצועי, לא רק במיזוג אוויר, קבלת המלצה מחבר מכר או מאיזושהי קבוצה כלשהי שאתה חבר בה, קבלת המלצה למתקין, מזגנים, יכולה מאוד מאוד לסייע ולעזור בבחירה. כי אז אתה יודע שיש מישהו עם ניסיון שכבר חווה איתו את החוויה של התקנה ועבר איתו את כל מה שצריך, ואתה יכול להיות בטוח שתבוא חוויה דומה. מה גם לבחור מתקין עם ניסיון בענף, שאתה יודע שיש לו, שעשה כבר עבודות לפני. לא להתבייש לבקש ממנו תמונות ולראות דברים, עבודות שהוא עשה לפני. זה מאוד עוזר. היום... כי תכף אני מחרים, יכול להיות מיזוג, אתה יודע. נכון, נכון. תראה, יש הרבה בענף הזה, זה ענף לא קל, ויש הרבה חבר'ה שבקיץ עובדים כעוזרי מתקין, ועונה אחר כך בעצם פותחים עסק. ויכול להיות מאוד שהם יעשו עבודה טובה. אבל צריך בכל זאת הניסיון, ואני חושב שבחירה של מתקין עם ניסיון בענף יכולה מאוד לעזור, לראות, לבקש ממנו לראות תמונות, לכן לתעד ולרשום את כל ההזמנה והעסקה מול המתקין בפרטים הכי קטנים, כדי שהכל יהיה מסוכם ומוסכם. תן דוגמה למשהו שכאילו אני לא מסכם והוא יכול לעשות לי אחר כך. אתה יכול, מתקין יכול לרשום בהזמנה שהמזגן, שהמחיר ההתקנה לא כולל צנרת, ואז אתה מגלה שתוואי הצנרת שצריך במקום הוא מאוד גדול, וזה מייקר משמעותית ההתקנה וסכום שלא לקחת אותו בחשבון. או במערכות מיני מרכזי, יש לך אפשרויות של תוספת של בקרת אקלים לחדרים, מערכת סמארט 920 ומערכת מתקדמת שבעצם שולטת במזגן, ואתה יכול לשלוט בחדר, באוויר, גם במערכת מיני מרכזית. בעצם מתקינים יכולים להחסיר את המידע הזה, ואז אתה מגלה שחסר לך משהו שיכול מאוד להועיל לך. אז חשוב מאוד תמיד לרדת לפרטים הקטנים, להתייעץ גם עם מישהו שעבר ועשה כבר את התהליך הזה, כמו הקבוצה של בונים בית. נכון. ולקבל בעצם המלצה נכונה. אוקיי. וזה לדעתי הדרך החשובה, כאילו, זה הכיוון, ככה הכי טוב לבחור בעל מקצוע, בטח מתקין מזגן. אז קודם כל אני אכין ככה איזה 10 טיפים לקהילה בנושא הזה, אני אשב איתך וככה נכתוב משהו. ומבחינת תכנון של מיזוג, מתי אתה ממליץ לבונה הפרטי, כשהוא יושב עם אדריכל ומתחיל להכין לו סקיצות, מתי אתה ממליץ לו לשבת עם יועץ מיזוג? וכמובן, איך אנחנו יכולים לעזר בכם טורנדו עבור הקהילה בקטע הזה של הייעוץ? אז קודם כל, את הייעוץ של המיזוג אוויר חשוב מאוד שיעשה את זה בעצם אותו קבלן ש... אבל בשלב הסקיצות אין לי קבלן בעצם. אז יפה, ברגע שיש לך את הסקיצות, ללכת עם הסקיצות לקבלן. אוקיי. קבלן של מיזוג אוויר. כן, ובעצם איתו יחד לתכנן על גבי הסקיצות את מערכת המיזוג אוויר. אוקיי. כי באמת, תכנון לא נכון של מערכת יכול לגרום לסבל בעתיד, ותכנון נכון של מערכת יגרום לבית להיות נעים גם בחורף וגם בקיץ. אתה יודע, לפעמים אנשים עושים חשבון של מזגן לפי הקירור שלו. אבל ברוב המקרים החימום היום הוא, בעבר לא היו מחממים עם מזגנים, כן. היו משתמשים בכל מיני פתרונות שהיום הם יקרים, כמו קמינים וחימום רצפתי, אם יש פתרונות כאלה, אבל היום אתה רואה יותר ויותר משתמשים בחימום עם מזגן ביתי, בטח במערכות אינדרטור, שהחימום הרבה יותר נעים ממערכות אונוף, ובעצם תכנון נכון יכול מאוד לעזור. זאת אומרת, למי שלא מבין, זה המערכות הרגילות בעצם. כן, זה מערכת... המדחס מכבד את עצמו, מדליק את עצמו. נכון, בעצם מערכת און-אוף, המדחס עובד, מקרר תמיד באותה תפוקה. ברגע שהמזגן מגיע לטמפרטורה שנדרשה בחדר, המדחס מפסיק, המזגן ממשיך להוציא רוח. כן. חוזר שוב לעבודה כשהטמפרטורה יורדת בטווח של מעלה 2.
במזגן אינברטר המדחס מוריד מהירות. בעצם ברגע שהגעת לטמפרטורה שנדרשה בשלט על ידי הלקוח, המדחס מתחיל להוריד ולהוריד להוריד את מהירות הדחיסה שלו, ואז הוא לא, בעצם לא קווה, הוא בעצם ממשיך לקרר בתפוקה יותר נמוכה, וככה הוא שומר על הקור שבחדר. וגם צורך פחות חשמל. וצורך פחות חשמל, ולאורך זמן, אם אתה מפעיל עכשיו מזגן לכמה שעות, אתה ממש מרגיש משמעותית את החיסכון בחשמל, כי בעצם רוב הזמן המזגן עובד על תפוקה נמוכה. הבנתי. עוד כמה שווה לי להתעכב בתור בונה על דירוג אנרגטי שמפרסמים וכאלה, כאילו עוד כמה זה... אני חייב להודות, קודם כל דירוג אנרגטי זה דבר חשוב. כמה שהדירוג אנרגטי גבוה יותר וככל שהוא קרוב ל-A, בעצם המזגן יהיה יותר, אתה יכול לראות בקטלוגים שלנו, כל המזגנים הם בדירוג A. אוקיי. אבל כן, במזגני אינברטר, הדירוג האנרגטי בישראל נקבע על ידי נעילת תדר שנבדקה במכון התקנים. זאת אומרת, okay. המזגן ננעל, מכון התקנים לא יודע, אין לו היום את האמצעים, והתקן לא מאפשר לו לבדוק את המזגנים בצורה חופשית. זאת אומרת, שהמדחס חופשי, והוא מוריד מהירות ומעלה מהירות. אז בעצם החברה בבדיקה נועלת את המזגן כאילו on-off, מבצעת בדיקה ומקבלת את הדירוג האנרגטי. מה שלא באמת מצביע תמיד על היעילות של המזגן, זאת אומרת, יכול לראות מזגנים, נגיד מיני מרכזיים, אינברטר, שהם דירוג F, אבל בפועל היעילות שלהם מאוד מאוד גבוהה, כי הם בעצם אינברטר, והדרך שנבדקה היעילות היא לא ממש נכונה ומתאימה לבדיקה של אינברטר. במזגני אוף, און-אוף זה פשוט יותר, כי היעילות היא בדיוק מתאימה למה שהמזגן מוציא. הבנתי. אוקיי. שליטה חכמה במזגנים, בכלל כל ההתייחסות לנושא הזה. תראה, אנחנו בטורנדו מאוד מאוד מקפידים להיות תמיד הראשונים והחלוצים בכל מה שקשור לטכנולוגיה. זאת אומרת, אתה תראה, אנחנו הראשונים שהבאנו נגיד מזגנים בשליטה של וי-פיי בישראל. מה הכוונה? זאת אומרת, הלקוח יכול מחוץ לבית כבר להדליק ולקבות את המזגן ולשלוט בו באמצעות רכיב וי-פיי שתמון בתוך המזגן. אנחנו עכשיו עובדים גם על פיתוחים נוספים בתחום הזה, אם זה מערכת בקרת חדרים שתשלט בווי-פיי, שזה משהו שכבר ממש בקרוב מאוד על המדף. ותמיד בכל מה שקשור לטכנולוגיה, אחת הטכנולוגיות הנסתרות שלא כל כך שמים לב אליהן, אבל הן מאוד מאוד חשובות, זה שקט. להגיע למצב שמזגן זורק רוח אוויר, אבל עדיין נשמור על רמות שקט מאוד נמוכות, מצריך המון המון התעסקות בטכנולוגיה, אם זה בשיטה שמקופפים, העלים שדוחפים את האוויר, והדרך שכל המבנה של הפליטת אוויר שבתוך המזגן בנוי, משפיע מאוד מאוד על עוצמת רעש, וזה אחד האתגרים הכי גדולים שאתה מפתח מזגן. כן. ושם אנחנו שמים מאוד מאוד דגש, לדאוג שהמוצרים יהיו מאוד מאוד שקטים, ועדיין לשמור על תפוקות מאוד גבוהות. אנשי מיזוג שאני מכיר מכל הקשת שלנו המיזוג, תמיד אמורים לי לסגור, לסגור עם חברה שיש לה מספיק מלאי, ובזמן תקלה אני לוקח חלק ומחליף, ויש מקומות שקצת, שזה קצת קשה. אז קודם כל, איך אתם מבחינת שירות במלאי? למתקין יש לנו ערוץ נפרד, שירות מיוחד, מחלקה שלמה שמטפלת ישירות במתקין. זאת אומרת, כי המתקין יכול לפנות אלינו מספר פעמים ביום לכל מיני שאלות טכניות או התייעצויות, אז יש לו דלת פתוחה בעניין הזה. וגם ללקוח הסופי יש את מערך השירות שזמין, אם זה במענה מהיר, אנחנו השנה ביולי-אוגוסט, שזה ה-C, ואתה רואה בחברות שגם לא עונים לטלפונים בחצי שעה, אנחנו עונים ב-30 שניות לטלפונים, עשו את זה סקר, בדקו אותנו ויינט וראו שזה באמת ככה. שירות מהיר שאנחנו נותנים, מהיום להיום, מהיום למחר, תלוי באזורים בארץ. כל זה בא מתוך הקפדה שלנו שהשירות הוא אחד הדברים החשובים ביותר. זאת אומרת, האיכות המוצר היא קודם כל, אחר כך השירות, ובסוף אנחנו שמים גם את המחיר. אבל אלה המרכיבים שאתה בונה בעצם מערכת, השירות הוא חשוב, חשוב מאוד. לגמרי, לגמרי, זה בכל, בכל תחום בענף הבנייה. נכון, ואתה רואה את זה, אתה רואה את זה בטיפול של המוקד, אם זה טיפול מהיר בלקוחות, וכמובן, הבאה לפתרון מאוד מהיר לטכנאים. לגבי מלאים, נאלצתי לבנות פה עוד קומה של מחסן חלקי חילוף רק בשביל שיהיה לי מקום מעבר למחסנים באשדוד שמפוצצים ומלאים. אנחנו דואגים תמיד להיות עם כל חלק חילוף במלאי. אז זאת הבעיה האחרונה שלנו. אני קצת באובר של מלאים, אבל...
השירות יודע לתת את הפתרונות האלה מאוד מהירים, ואני חושב שאחד הדברים שהקפיצו אותנו בשנים האחרונות והגיעו לתודעה, שאני חושב שהביצועים שלנו בשירות גרמו ללקוחות לשמת את האדם. אני רואה את זה בשטח, תכלסים, אתה יודע, אבל בסדר, זה דבר שמשתנה עם הזמן. השירות משנה את הדעה בסוף. לגמרי. ועוד משהו אחרון, בקבוצות זה חוזר כל הזמן, ואנשים שואלים לגבי הכרטיס החכם של המיני VRF, שהוא מתקלקל וזה עולה הרבה כסף. אז לא יודע, אז קודם כל... VRF, גם במיני VRF יש את הכרטיס. כן. זה אחד החסרונות של ה-VRF, המערכות הגדולות. אבל אני חושב שהיום זה כבר פחות... תראה, א', המחירים של הכרטיסים נמוכים יותר, אבל העניין הוא אחר. נכון, הטכנולוגיה הרבה יותר בשלה היום. אנחנו נותנים 7 שנות אחריות למזגנים האלה. זאת אומרת, לקוח יכול להיות שקט, שגם אם קרתה תקלה, ואחוז התקלות מאוד מאוד נמוך במערכות האלה, גם אם קרתה תקלה, יש לו גיבוי שלנו, של החברה. מעבר לזה, אני כן ממליץ את הלקוחות בשלבים היותר מתקדמים של אחרי תום האחריות, לעשות הערכת אחריות מול החברות. החברה ברגע שאתה מעריך איתה את האחריות, היא מקסה בעצם כמו אחריות מלאה, שירות תיקונים מלא, גם על הכרטיסים. וכן, המחירים של כרטיסים ירדו משמעותית בשנים האחרונות. ככל שהטכנולוגיה נטמעת בארץ ויותר ויותר מזגני אינברטר ומערכות מיני VRF מסתובבים בבתים, אז גם מחירים של כרטיסים יורדים, ואז אתה שם לב שכבר זה ממש ממש קרוב למחיר של כרטיס של מזגן און אוף. תמיד יש לנו פתרונות ללקוח אם צריך בדברים האלה. מוגניב, טיפ אחרון שלך, כל טיפ שאתה רוצה, ואחד. דבר שני, אנחנו מבונים בית מאוד אכפתים כלפי הקהילה, מאוד רוצים שלהם טוב, שיצליחו, שתהליך יעבור מחוויה טובה, אז ככה טיפ שלך. עוד משהו שאתה יכול להגיד לקהילה, איך אנחנו יכולים לעזר בכם טורנדו מבחינת ייעוץ, כל דבר שיכול לעזור לבונים בתחום הזה, אנחנו נשמח. יש לנו דלת פתוחה פה, אני יודע, אני מאוד מעריך את זה. אז קודם כל, קהילת הבונות באמת יש דלת פתוחה אצלנו, והם יכולים לפנות אלינו, יש לנו גם מחלקת פרויקטים שיכולה לייעץ בבחירה הנכונה של המזגן. או לחבר את הקהילה עם יועצים שאנחנו יודעים. אני אשים טלפון באתר, ואנחנו באמת כאילו נרים את הכפפה. מעבר לזה גם יש לקהילה מאיתנו 18 תשלומים, שזה משהו ייחודי לקהילה שאנחנו נדאג לזה. ואנחנו נתחייב לקהילה לשירות תוך יום. זאת אומרת, במידה ויש תקלה או בעיה, אנחנו נדאג שתוך יום, תוך 24 שעות של ימי עסקים, אנחנו נדאג שיגיע טכנאי לבית, לפתור את הבעיה. מעבר לזה, אנחנו תמיד כאן. זמיני ושירותכם. המחלקה הטכנולוגית, זה אומר שנניח עכשיו יש לי תוכניות ב-PDF, אני יכול, יש אפשרות כזו שישלוח תוכניות ולקבל איזשהו תכנון רעיוני. אנחנו מחברים דרך המחלקה, אנחנו יכולים לחבר אתכם ליועץ שמטפל בזה, כי צריך בעצם יועץ שיעשה את זה, יועץ מיזוג אוויר. שיטפל בתוכניות. איפה אתה רואה את ה-added value שלכם? אני חושב שהאיכות באמת משפיעה על היתרונות שלנו. אתה רואה את זה חד משמעית, אני מחוץ תקלות אפסי בשירות לקוחות, לעומת כמות מחירות. אנחנו כל הזמן מודדים את זה, ואתה רואה שזה רק צונח. זאת אומרת, האיכות. שנקרא ROI. כן, אתה רואה כמה באמת... מכרת, כמה הוצאת, וכמה בעצם ההוצאות, כמה תרומות יש לך על שירות. כן, על שירות. כן. וזה צונח וצונח וצונח, כי אנחנו מאוד מאוד מקפידים, זאת אומרת, אנחנו כל הזמן בודקים. אם יש איזה דגם מסוים שגילינו שיש נטייה למשהו להתקלקל, או נגיד, לא יודע, אין לנו איזה משהו אפיטמי, אבל כאילו אתה שם לב לאיזושהי תקלה, אנחנו מיד פועלים מול המפעלים, ומתקנים, ומשפרים, ומפתחים, ועושים, כדי לא לראות את זה יותר, ואתה רואה את זה שירות בשירות, שהאחוז זה תקלות שלנו ממש אפסי ב... מגניב, אז אני... יש גם בעניין המחיר, אני חושב, יתרון, נכון? יש מה, וגם במחיר, כן. הכי חשוב. בסוף תראה. זה לא הכי חשוב. לא, אני אומר זה לבונים. תראה, זה לא הכי חשוב. תראה, בסוף. אבל... בסוף את הדירן אלקטרה וטורנדו, פחות או יותר, מבחינת המחיר, זהים פחות או יותר. לא, אבל זה ערך, בסוף בונה אומר, יש לי פה גם איכות ואני גם במחיר יעיל,
תראה, נכון. זה קורה, אני אסביר לך למה. עכשיו אני צריך למזג בית שלם, 300 מטר, זה משמעותי. כן, אני אסביר לך למה. טורנדו היא חברה מאוד רזה. זאת אומרת, כמות העובדים פה מאוד מאוד נמוכה, אם לא... חצי שתדירה ללקט חכים ביפר. כן, ומבחינת כמויות מחירות, די קרובה. זאת אומרת, האחוזי מחירות מאוד דומים. איך זה מתחלק באמת? 30-30-30? כן, כן, זה הכיוון. זה הכיוון. ומה שקורה, ברגע שאתה... יש לך הנהלה רזה. זאת אומרת, צוות שמטפל במנהל אחד יכול לטפל בהמון המון נושאים בחברה. צוות של עובדים יחסית מצומצם ולא, מה שנקרא, חברה יחסית רזה. אז אתה יכול לרשות לעצמך גם להוריד את המחירים של המוצרים ולמכור את המוצרים בצורה יותר זולה. כן, ואיפה שצריך, החברה גדולה ורחבה, אם זה בשירות, שזו המחלקה הכי גדולה בעצם בחברה. שירות. טוב, מגניב. תודה רבה. רגע, בוא נעשה סיבוב בכחנות. כן, בוא נעשה שירות לקוחות. כן, בוא ננסה לראות. איך אנחנו עושים שוטים לאלה. אני לא נערכנו ל... רותם סלע. רגע. כן, בוא. אוגוסט. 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 זה הצוות שנותן מענה. אפשר לראות שאין המתנות. אין לקוחות בהמתנה. ממש... חצי שעה לפני. חמישי הקרוב. לקוחות צופים. או בשבילנו, לקהילה, ועזרה, באמת מחויבות אדירה, שירות ממנכ״ל טורנדו וסמנכ״ל טורנדו. אז אל תתביישו, מי שעדיין לא נרשם פה בערוץ, תירשמו ותצטרפו, אוהב אתכם, שיהיה שבת שלום לכולם. אם יש לכם שאלות, תשאלו בגוף הסרטון, אני אדאג שיענו, אני אענה, החבר'ה של טורנדו יענו. כל שאלה שיש לכם, אל תתביישו. עושים פה שינוי, חבר'ה, הצלחה שלכם מאוד חשובה. שלכולם שבת שלום.